ואת כל העדה כהן אל פתח אוהל מועד, ויעש משה כאשר ציווה אדוני. ואת כל העדה הכהל אל פתח אוהל מועד. כותב רבנו בחיה על התורה, מעשה נס היה, וזה אחד המקומות שהחזיקה מועט את המרובה. זאת אומרת, כלל ישראל עומדים פתח אוהל מועד. איך אפשר? זה מיליונים. כולם ליד הפתח, פתח אוהל מועד, איך? עכשיו הייתה עצרת, אומרים 300,000, כמה רחובות זה תפס וכו'. נו, אז מיליונים יכולים להיות בפתח, פתח אוהל מועד. אלא זה מעט שהחזיק את המרובה. כיוצא בו, ויקהילו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע. איך אפשר שכולם יהיו אל פני הסלע? אם נקיף עכשיו אנחנו סלע, עשרות אנשים, איך אפשר שכולם יהיו אל פני הסלע? כל הקהל. וכן אמרו במדרש, ואת כל העדה הקהילו פתח אוהל מועד. אמר לפניו משה, ריבונו של עולם, 60 ריבו אנשים, 60 ריבו בחורים, איך אני יכול לעמידן פתח אוהל מועד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה אתה תמה? על זה אתה תמה? ולא שמיים כדוק עין היו, ואני מתחתים מסוף העולם ועד סופו. שנאמר, נותך דוק שמיים וימתחם כאוהל לשבת. אז אם הקדוש ברוך הוא מתח את העולם מכדוק של העין ומתח מזה עולם שלם עם כל הגלקסיות והכל ועם כל הכוכבים ועם כל כדורים הכל בקיצור, אם הכל הקדוש ברוך הוא הצליח למתוח ככה, מה אתה מדבר איתי שכולם יעמדו פתח האוהל? מה הבעיה? לכן בהר סיני נגלה הקדוש ברוך הוא על הר סיני ב-22,000 מרכבות של מלאכי השרת, שנאמר בתהילים סמך, רכב אלוהים ריבותיים אלפי שנען. ועל כל מרכבה ומרכבה כמרכבה שראה יחזקאל. נו, ואיך היה ההר מחזיק את כולם? אלא מעשה ניסים היה, שהיה הקדוש ברוך הוא אומר להר, הרחב וקבל בני אמונים. אם הקדוש ברוך הוא יכול לעשות קפיצת הדרך, אם הוא יכול למתוח את הכל, אם אפשר לעשות השבעת קולמוס, אם אפשר לעשות את הכל, מה הבעיה שהקדוש ברוך הוא יעשה ככה וככה וככה? למה? הוא המקום, המקום ברוך הוא. כיוון שעברו את הירדן, נכנסו כל ישראל בין שני בדי הארון, ארון הברית, בין שני הבדים שמחזיקים אותו ונוסעים, בין שני הבדים האלה היו כל ישראל. נו, ואיך עוברים מיליונים בין שני הבדים? שנאמר ויאמר יהושע על כל בני ישראל, גישו הנה ושמעו את דברי אדוני אלוהיכם. וכן לעתיד לבוא, כל אותן אוכלוסין שיצאו מאדם הראשון עד שיחיו המתים, איכן הם עומדים? ואין עתידין לומר, צר לי המקום, גישה אליי וישבה. אלא, אני מרחיב את ירושלים, שנאמר, הרחיב עם מקום ההולך, ויריעות משכנותייך. וכתיב, ברחבה ונסבה למעלה למעלה. עד כאן במדרש.
ושמעתי בשם הגאון הצדיק הקדוש רבי אלחנן וסרמן, זכר צדיק לברכה, השם ינקום דמו. כי ההבדל בין בעל הבית לבין תורה הוא. עכשיו, בעל הבית מודאג, איך יתרחש? איך יתהווה הקיום יום מחר? איך אני, מה יהיה מחר? תשמע, זה לא פשוט, מה יהיה מחר? כולו נתון דאגת המחר, מה ילד יום? מה ילד יום? ואילו הבן תורה האמיתי, הוא כולו שקוע ואפוף תימהון על הניסים והנפלאות של יום אתמול. הוא מתפעל ושואל, איך עברתי את העבר במשך רבות בשנים? איך בכל המצבים השונים של עוני וצער וניסיונות קשים, איך עמדתי ועברתי בכל זה? אמנם, כשהוא מסתכל ומתבונן לאחור, לתקופות הקשות ביותר של רעב וצמאון, שחי עם משפחתו בבית קטן בצער, איך הם גידלו בנים ובנות בחדר אחד או בשני חדרים קטנים, בדור הקודם, יש עוד קצת בדור הזה, 10 בחדר. הרי שהוא משתאה, יש לנו פה יהודי שעובד איתנו, אני לא האמנתי, לא האמנתי. הוא לקח אותי לבית שלו, הוא גר ב-27 מטר עם שתי בנות ואשתו. 27 מטר. וצריך ארונות ומיטות ומיטה עגלה וזה וכל הדברים, הכל ב-27 מטר. והוא שמח, מבסוט. עכשיו כן, או הציעו לו איזה דירה 45 מטר, מושל, וילה, וילה, וילה. הוא עובד פה. איי, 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 איי. וכך הם גידלו בנים ובנות בחדר אחד או בשני חדרים קטנים. הרי הוא משתאה ומביט על עצמו כאיש פלא. איש פלא זה. עומד ומתמיע, אם זהו אני שעברתי ככה? האם באמת אני או האיש יכולתי לעמוד כך בכל המצבים? או שזה רק חלום? ולא יותר. ונתקיים בו, עומדים צפופים, ומשתחווים רווחים. כך הייתה התמיעה של משה רבנו בדור המדבר. הוא התפלא, איך הסתדרו 60 ריבו אנשים ו-60 ריבו בחורים בפתח צער של אוהל מועד. כך גם יש להתפלא על הישיבות הקדושות בדור הקודם. הם למדו בתנאים הכי קשים. הם למדו ברטט, באימה, בהתלהבות. שלרשותם בתי מדרש קטנים, לא נוחים, קרים בימות החורף וחמים בימות הקיץ. והיו נודדים על ספסלי בית המדרש. פעם הוא ישן בספסל הזה, פעם בספסל הזה, בעשותם לילות כימים בתנאים של רעב וצמאון. איך ניתן לכנות את הדור? זה דור אחד רק לפני. אם לא, שזה ממש נס כפול, כמו הציור שנתנו לנו חכמים, זכרונו לברכה, דורו של רבי יהודה ורבי אלעאי, 6 מתכסים בתלית אחת. הציעו בזמנו לסטייפלר, זכר צדיק קדוש לברכה, הציעו לו שיהיה לו מזגן. אתם יודעים, יש ימים שהם חמים. מה זה חמים? אני לא יודע מה זה חמים, כי אין בית היום בלי מזגן. אבל לא היה מזגן, גם ונטילטור לא. וכשחם זה חם, אז אתה כאילו בסאונה. ולא כל בית הוא מרווח ומוברר ויש לו 4 כיווני אוויר. פעם גם הם עושים חלונות קטנים, לא כמו שהם פותחים. חם, חם. הוא לא הסכים, בשום אופן הוא לא הסכים. למה לא הסכים? הוא אומר, אם ישימו לי מזגן, אני אתרגל ללמוד במזגן. ואם פעם יהיה הפסקת חשמל, וציון לא יהיה, מה יהיה? אז הוא אומר, אני ארגיש כבדות ועייפות ממה? מהלימוד.
אז לא יהיה לי אותו חשק, ירד לי החשק של לימוד התורה ממה שאני לומד עם מסגן. זה יהיה בטול תורה. אז אני לא רוצה לשנות, אני ממשיך לך. לא רוצה, לא אכניס מסגן. שלא יהיה ביטול תורה. איזה ביטול תורה? הוא ימשיך ללמוד. אבל לא אותו דבר כמו עם המסגן. כי עכשיו כבר מרגיש את המצוקה של החום. אז הוא ישים דעתו על החום ולא על הלימוד. זה כבר יגנוב לו את השכל לכיוונים אחרים, אפילו לרגעים שניות. זה ביטול תורה, אני לא מוכן. יכול להיות הפסקת חשמל. מה אני אעשה כשיש הפסקת חשמל? איי, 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 אם נשווה את הדורות שלנו לדורות שלפנינו, בדורנו אנחנו חיים ברווחה, בצורה מסודרת. נו, אבל מי יודע? מי יודע אם חס ושלום יגיע הזמן של הניסיונות? מה יהיה אם לא נלמד להיות מוכנים ולהיות עתידים ליום הזה בגבורת נפש? כי הרי אנחנו חיים בדור של אחרית הימים, שעליו נבוא הנביאים שתהיה עת צרה ליעקב, שעוד לא הייתה כמותה, וממנה יבשע, ורק באמונה חזקה ותהורה, ובמסירות נפש, נוכל להתקיים לראות את הנס הגדול, שכל האוכלוסין שיצאו מהאדם הראשון עד שיהיו המתים, שהקדוש ברוך הוא ירחיב את ירושלים במהרה בימינו אמן. אז זה לא פשוט, צריך להתכונן לזה. אנחנו כרגע בשקט, נכון? בשלווה. אבל כשיתחיל המטר של טילים, ולא טילים פשוטים, כמו אלה שתפסו עכשיו בדרך, שהם רק של 200 קילומטר, רק 200 קילומטר. יש להם של 600 קילומטר לסורים, ויש לה איראנים של 2,000 קילומטר, וכל טיל חביבי זה 12 ו-20 מטר, בנושא טונה ויותר, נפץ, חומר נפץ, עם כל הגשפט, וזה לא פשוט בכלל, לא פשוט, מטר כזה. יש להם לכל אלה שסביבנו כרגע 160 אלף טילים. זה מה שאנחנו יודעים. עכשיו לך תפל בזה. מי יכול לחיות בתקופה כזאת של טררם? הרי כשהיה אז, כל יום יומיים נפל רק טיל אחד מסדאם, רק טיל אחד, כל יום יומיים, כן, היה עף ככה, נו, כל המדינה הזאת הייתה מושבתת, לא יודעים מה לחפש, לאן ללכת, מה לראות, מה לעשות. כן, מזריקים, אטרופין וזה, היה חביבי, אנשים נראו כמו בפורים. זה לא פשוט. לא פשוט, והם אכזרים, אתם רואים מה הם עושים מסביב, יא בביי. והעולם מתלקח, פוטין יא קאבוי עכשיו, הוא החליט שם, יושב ככה, מצטלם, בלי חולצה, עם חולצה, עם רובי צייד, עם זה, פה, עם חליפת ג'ודו, עם כל... כאילו ילד קטן. עכשיו החליף את אשתו זקנה, לקחה חצעירה, ממש הוא חוזר להיות תינוק עוד מעט, הוא עושה רוורס עכשיו. והבן אדם לא מעניין אותו בכלום, מה זה, הוא רואה, הוא במבה כזה, מתאים לתמונה על במבה, ורואה שאין לו כוח, הוא לא עושה כלום, השוטר המערבי, שום דבר לא עושה, הכל חריט, הכל דיבורים, סנקציות, פנקציות, מחרט את כולם, וזהו. אז הוא אומר, חביבי, זה ההזדמנות עכשיו להחזיר, אתה מבין, את רוסיה להיות למעלה, ואמריקה תהיה למטה. הוא עוד הרים טלפון, שעה דיבר עם הסיני, צ'אנג ג'ונג ג'ינג ג'אנג ג'ונג, דיבר איתו, שניהם עם אותו ראש, בצפון קוריאה גם מהחבר'ה שלהם, והאיראנים זה סחבק, והם צפצפים על העולם, מי זה המערב, מי זה אירופה, מי זה אשטון, וזה אשפטון, זה הכל שטויות. אלה רק רוצים ככה לחיות, ככה בכיף, על הכיפה, זה דיבורים, G8, G4, G-ND, G-NDO, כל מיני חריט. מה זה? בקיצור, עולם לפני פיצוץ. ואנחנו בינתיים, כאילו לא נוגע אלינו שום דבר. שלושה ימים רק היה אובך, איך אנשים נראו. העיניים שלהם ככה לבנות, ואתה לא רואה אותם דרך המכוניות. כן, זה רק שלושה ימים אובך.
בארצות הברית, קרה. באירופה, שיטפונות. באוסטרליה, שריפות. כל מקום בלגן הקדוש ברוך הוא מבעבע את העולם, ואנחנו כאילו זה לא... אבל כשזה יתחיל, אנחנו נחזור רוורס לפני ימי הביניים. והתקופה תהיה קשה, צריך אומץ, מסירות נפש, אמונה חזקה, אחרת אדם לא יוכל להתקיים. זה יהיה ניסיון גדול מאוד באמונה. באמונה יהיה ניסיון גדול מאוד מאוד. גוג ומגוג זה לא יאומן, זה שליש מכל הצרות שהיו בעולם, מהאדם הראשון עד עכשיו, מתנקזים בבת אחת. שליש מכל האסונות והמחלות והצרות, הכל הכל שליש. אתם יודעים מה זה 6,000 שנה, כמה אנשים סבלו בעולם במשך שנה, כמה צרות היו, כמה תאונות היו, כמה זה, כמה זה. כל זה צמצם עכשיו לתקופה קצרה. כל זה יהיה בבת אחת על כל העולם, ימותו 4.5 מיליארד בני אדם. בשואה מתו 54 מיליון. פה 4,500 מיליון. אז אתם מבינים שהמלחמה לא תהיה קונבנציונלית, כן? כל ראשי הנפץ הגרעניים יצאו לפעולה, לא הכינו אותם סתם. כלי המשחית האלה זה לא ימכרו אותם ברזל עכשיו. יחכו שמחיר הברזל יעלה וימכרו אותם. לא. הם השתמשו איתם. שאלו את אובמה עכשיו, האם אתה מתכונן למלחמה הגרעינית עם רוסיה? כל כך נבל מהשאלה, מה אתה מדבר שטויות? שלא הזכירו לפוטין את הרעיון. אבל הוא כבר עשה ניסוי עם טיל גרעיני עכשיו. שלח אחד, לראות להם, יש לי, הנה אתם רואים, 2,000 קילומטר, טוס טוס, ניסיון, הצליח, הוא אומר. זהו, תדעו שאני מוכן לכל התפתחות. הקאובוי הרוסי, יאה. רבי חנניה בן גמליאל אומר, סוגר גוד וואל גוד וואל, רבי כוח רבי גוד וואל, שנה אמרנו, וסתם עצב גוי, נו, חבוד.